הקורונה מאחורינו? זה לא ממש ברור. מה שבטוח זה שתעשיית המדיקל בימים אלה היא תעשייה שהחשיבות שלה רק עולה ועולה. ואנחנו בסיסטמטיקס לא נותנים להגבלות לעצור אותנו מלספק לכם תכנים מקדמת הטכנולוגיה ומהמרצים הטובים ביותר. אנחנו מזמינים אתכם לתוכנית של סדרת וובינרים ייעודית לחברות מעולם המדיקל, בשיתוף מרצים ממטוורקס. נרחיב על עולמות AI, הדמיה רפואית, בקרה והטמעה פשוטה של הפיתוח של המוצרים עצמם, תוך שימוש בדוגמאות מעולם המדיקל. תוכלו לקבל כלים טכניים ויישומיים שיעזרו לכם לשפר ביצועים ולקצר זמנים בתהליכי הפיתוח. ביחד נוכל לעבוד ולהפרות אחד את השני כקהילה דיגיטלית. את כל הפרטים תוכלו לראות ולהירשם באתר שלנו. מחכים לראותכם!